תבין, סבר, אין לנו מילה כזאת בעברית, כי אין לנו מושג כזה בעברית. סבר זה אדם שיכול להיות במנהרש חודשיים ושלושה, לא רואה אור יום, בכושר אוכל, בכושר כלום, יצא עם הקלאץ' ויהרוג יהודי. Assalamualaikum semuanya. Perkataan dari cendekiawan ternama Zionis Mordechai Kedar ini akhirnya terbukti. Sudah nyaris 4 bulan tapi tentara Israel belum juga berhasil menumbangkan Hamas. Faktanya justru tentara IDF yang bertumbangan. את חושבת כמו ישראלית. זה בסדר, אנחנו משווים חייה לחיי. שמה זה לא הסיפור. אני רוצה להגיד לך, כבר אמרתי את זה יותר מפעם, אם יישאר חמאסניק אחד, קטוע רגל וקטוע יד, וביד השנייה נותרו לו שתי אצבעות, הוא יעמוד על גג של מסגד הרוס ויעשה וי והוא ניצח. למה? כי הילדים שלו ימשיכו, והנכדים שלו ימשיכו. כי הוא נשאר, הוא שרד. ולכן, זה תמיות הניצחון. צריך להבין פה, זה ראש אחר. זה קריטריונים אחרים לניצחון ו... אבל הנה אנחנו רואים, אבל כן חמאסניקים נכנעים. זאת אומרת, יש חמאסניקים שנכנעים... כמה לא נכנעו? וכמה נמצאים עוד במנהרות? תגיד לי אתה, כן. לצאת החוצה עם כלי נשק? אלפים רבים. בשביל לפצצת אותך? אלפים רבים. הסיפור הזה זה לא מה שרואים היום. פה הם רואים הרבה קדימה. אבל גם אנחנו רואים הרבה קדימה, סליחה. טוב, למה אנחנו מדברים על עם הנצח ועל הדרך הארוכה ועל הילדים שלנו שעוד ימשיכו להילחם? האמריקאים ייתנו לך גב לתמיד, האירופאים ייתנו לך גב לתמיד, החברה הישראלית תיתן לך גב לתמיד. אלה השאלות החשובות. הם, תראי, יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע סאבירין. אללה רואים בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. תבין, סבר, אין לנו מילה כזאת בעברית, כי אין לנו מושג כזה בעברית. סבר זה אדם שיכול להיות במנהרש חודשיים ושלושה, לא רואה אור יום, בכושר אוכל, בכושר כלום, יצא עם הקלאץ' ויהרוג יהודי. למה? כי יש לו את היכולת לסבול לאורך זמן. וזה לא ברור אם החברה הישראלית... אז אתה אומר שבעצם הפנטזיה הישראלית שאולי נגיע לזה נקודת שבירה של החמאס, שבה החמאס פשוט באמת או ייכנע או יקרוס לתוך עצמו, זו פנטזיה ישראלית שאין בינה לבין המציאות קשר. הם חיים בתוך הבועה הישראלית. הם חיים למען אללה. אללה איתם. הם לוחמי ג'יהאד. אנחנו לוחמי חירות ישראל, ובסדר, אנחנו לא לוחמים מחיר קודש. תראי, יום אחד היה לי ויכוח עם ציפי לבני, הייתי באיזשהו פאנל, ואמרתי לה, פה המרכיב הדתי הוא דומיננטי אצלם. אצלם אללה הוא השחקן העיקרי במשחק, אם הוא לא השחקן היחיד. אצלנו הקדוש ברוך הוא, אם הוא בכלל במגרש, הוא שחקן ספסל. וזה הבדל אדיר מבחינת היכולת הנפשית והיכולת הציבורית והיכולת הגופנית גם, כי יש בזה השפחות פיזיולוגיות על האמונה. והיכולת שלהם בעניין הזה היא אדירה. אני לא אומר ששלנו היא פחות חשובה, המורל חשוב והכל, אבל להם יש, הם לוחמים מלחמת דת.